כאן בבאר שבע, באתר שמדמה אתר ארס, חיילי יחידת היתם, יחידת תגבור מד"א של פיקוד העורף. אנחנו כאן יחד עם פיקוד העורף, אתר שמדמה בעצם סניף דואר שקרס יחד עם פצועים בפנים. אנחנו ניגש כרגע לתוך האתר, נעצור שטפי דם פורצים לפצועים שנמצאים בפנים, ובעצם את הפצועים המחולצים אנחנו נוציא לפה, וכאן באתר הטיפול אנחנו ניתן להם את הטיפול הראשוני מציל חיים ונפנה אותם לבתי החולים.